עכשיו בעוד שבאוניברסיטת בן גוריון חגגו הבוקר את פתיחת שנת הלימודים באיחור אופנתי, במכללה הטכנולוגית בבאר שבע הסטודנטים נשארו בבית. הכתבה שלי בחפץ. כיתה גדולה עומדת ריקה. ככה נראתה הבוקר המכללה הטכנולוגית בבאר שבע, בזמן שבמרחק נסיעה קצר משם, באוניברסיטת בן גוריון, הסטודנטים חגגו את פתיחת שנת הלימודים בהפנינג המסורתי. אנחנו מפרגנים לסטודנטים של בן גוריון, לסטודנטים של סמי שמון. אנחנו פשוט, אנחנו לא רוצים שהם ייפגעו. אנחנו רוצים להיות כמוהם. הקורסים במכללה הטכנולוגית שהחלו כבר לפני שבוע הופסקו, והסטודנטים נשארו בבית כשלא ידוע מתי השביתה תגיע לסיומה. אנחנו נפסיק את ההשבתה כאשר ייחתם הסכם שיאפשר אורך רוח למערכת וחזון לטווח רחוק. אנחנו דורשים תקציב חירום של 40 מיליון שקל. יש כסף לבחירות. במכללה הטכנולוגית כבר לימודי שביתות ומאבקים. רק בשנה שעברה הם נלחמו על תקציב במשך שבועיים, והיו בטוחים שהישועה ממשרדי האוצר והכלכלה תגיע בצורת תוספת תקציבית, לאחר שבמשך שלושה עשורים תקצוב ההנדסאים לא השתנה, למרות הדרישה הגדלה במשק. משרד הכלכלה לפני שנה לא פתר את הבעיה, בעצם הייתי אומר אפילו החריף אותה. הפעם הם שלפו את התותחים הכבדים כבר בהתחלה. בשבוע החולף, בזמן שהסטודנטים החלו ללמוד, ראשי המכללות עלו לירושלים ושבתו רעב. רגע עצוב למדינה, אני חושב, שמנהלי מכללות מכל הארץ, מתל חי ועד באר שבע, 12 במספר, שובתים רעב, בשביל שתהיה התייחסות אמיתית של הממסד. אנחנו נמצאים במעבדה לכימיה אורגנית, כמו שאת רואה פה, מנדפים ישנים, ארונות מלפני 30 שנה. הכל הישן. מעבדות מיושנות, מרצים שלא רוצים לבוא ללמד בגלל השכר הנמוך, וכיתות צפופות הם רק חלק מהחולות של מערכת המכללות הטכנולוגיות. כאן מבינים שאם לא תהיה רפורמה מקיפה ואמיתית ממש עכשיו, החינוך הטכנולוגי פשוט ייעלם. התמחור של הנדסאים היום עומד על 7,500 ש"ח. הוא נקבע לאחרונה בשנת 1983. באותה תקופה השכר הממוצע היה 1,500 ש"ח. כלומר, התמחור שנקבע דאז היה בעצם פי 5 מהשכר הממוצע במשק. המאבק השנה לא הסתפק באקמול בדמות מענק חד פעמי כמו בשנה שעברה. עכשיו הולכים כאן על כל הקופה, ומבחינת ראשי המכללות זה להיות או לחדול.